אני אלעד, למדתי בטלטן לפני למעלה מעשור, פוסט פרודקשן, עם התמחות של אנימציה, צילום, צילום לפרסום, תלת ממד, טעמתי קצת מהכל, קריאיטיב דירקטור בערוץ האופנה, כמה שנים, חמש שנים הייתי שם. לאחר מכן עזבתי ופתחתי את הסטודיו שלי, עושה קליפים, פרסומות, סרטי תדמית. בטלטן ידעו לזהות אותי עוד לפני שבאמת באתי בכלל עם עבודות או משהו כזה. אני הייתי כאילו רק בתחילת הדרך, לא היה לי יותר מדי מה להציג. לא אשכח את המרצה תומר, היה לנו מרצה תומר בטלטן. הוא אחד המורים שהשפיעו עליי הכי הרבה. כאילו, אני ממש חייב לו את הקריירה שלי. אני מגיע לטלטן אחת לשנה לפעמים, לפעמים קצת יותר. שיש פרויקטים של סוף שנה, אני נותן ביקורות. הקשר עם טלטן הוא קשר מדהים, לדעתי, זה משפחה. קודם כל זה משפחה, וזה, אני חושב שזה הנקודת יתרון המשמעותית שלה.